לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על הביטוי שאומר fake it till you make it, דיינו תזייף את זה עד שהדבר יהיה כפי מה שזייפת אותו. מה זאת אומרת? לדוגמה, בן אדם מזייף כסף, מנסה לזייף שהכסף יהיה כמו הכסף המקורי, לא מצליח, אומרים לו תנסה להמשיך לזייף עד שהזיוף יהיה ממש כמו המקורי. עכשיו, איך זה קשור כמובן לעניין שלנו? העניין הוא זה לגבי העושר, כמובן שתמיד לוקחים את הדבר הזה, לגבי הנושא של העושר. בן אדם אומר, אוקיי, מה זה עושר? עושר זה להגיד שהכל טוב, עושר זה להגיד שאני רוצה את הכל, שהכל מתאים לי. אז הבן אדם אומר, טוב, עכשיו אני אעשה fake it, till you make it. זאת אומרת, עכשיו אני אתחיל להגיד לעצמי, הכל טוב, הכל טוב, הכל לטובה, הכל נחמד, החיים יפים, החיים ורודים. ועד כדי כך, שבסופו של דבר אני ארגיש את זה. והשאלה נשאלת היא, זה האם באמת ה-fake it, till you make it, האם הוא באמת עובד? כן או לא? וקודם כל כמובן שהוא לא עובד, כי אם הוא היה עובד לא הייתה בכלל שאלה, הרי כולם היו עושים את זה ומצליחים. עובדה שאף אחד לא באמת, זה עובד לו בשלמות. זאת אומרת, ה-fake it, till you make it לא יכול להביא אף אחד בעולם לנקודה שבה הוא יפסיק לרצות להרגיש טוב, יפסיק. ועכשיו נסביר את שורש העניין. העניין הוא די פשוט. fake it till you make it, לזייף עד שתצליח להפוך את זה למה שאתה רוצה, זה עצמו שקר, ובגלל שזה שקר זה לא עובד, ואני אסביר למה זה שקר. להכיל בתוכך את המציאות, פירושו, שאתה מרוצה מכך שאתה לא מרוצה במציאות. זאת אומרת, להכיל בתוכך את המציאות זה משהו שהוא נמצא מחוץ לרצון העצמי של האדם. הוא נמצא, זה תודעה שהיא נמצאת לפני כל דבר של נפרדות. זאת אומרת, יש בעולם שלנו אני רוצה ואני לא רוצה, יש אני ולא אני, יש טוב ויש רע, אוקיי? וכל הדברים כולם מחוברים למשהו אחד. בשורש שלהם יש משהו אחד שכל הדברים מחוברים, אבל החיבור של כל הדברים כולם, של הרוצה לא רוצה, טוב רע, אני לא אני, כל הדברים האלה, החיבור שלהם הוא נמצא לפני הפרספקטיבה של אני רוצה ואני לא רוצה. עכשיו, להכיל את הכל פירושו להסתכל על הדברים מנקודת המבט שחיצונית לכל הדברים, המקום ששם אפילו המקום עוד לא קיים, אפילו הזמן עוד לא קיים, ששם כל אחד ממש להצליח לחוות את הדברים, להצליח להסתכל בשכל על המציאות שלנו, על המקום, על הזמן, על האירועים, על הרצונות, על הישויות, להסתכל על הכל פרספקטיבה חיצונית לגמרי. עכשיו, כאשר האדם מסתכל לפרספקטיבה חיצונית לגמרי על המציאות, אז ורק אז הוא באמת יכול להכיל את כל המציאות. כי אז גם אני רוצה זה טוב, וגם אם אני לא רוצה זה טוב, וגם כאשר טוב לי זה טוב, וגם כאשר רע לי זה טוב. הכל טוב באותו מידה, הכל אחד, הפואנטה פה זה על האחד. כשאדם נמצא בתפיסת האחדות, הטוב שלו נובע לא בגלל אם זה טוב או רע, הטוב שלו נובע בגלל שהוא מכיל בתוכו גם את הטוב ושהוא מכיל בתוכו גם את הרע. טוב והרע, שניהם טובים באותו מידה. אתה מכיל בתוכך את שניהם, טוב לך מעצם זה שאתה מכיל את שניהם. עכשיו, כאשר בן אדם אומר, אני אזייף את העושר ואני אגיד לעצמי, טוב, הכל טוב, הכל טוב, אני מכיל את הטוב וכו' וכו'. מה הסיבה שהאדם עושה את זה? האדם עושה את זה כי הוא לא באמת מרוצה מהמציאות. אם באמת היית מרוצה מהמציאות, לא היית צריך להגיד לעצמך, אני מרוצה מהמציאות. זאת אומרת, בן אדם שצריך לשכנע את עצמו שהכל לטובה, זה אומר שרע לך. כי הכל לטובה פירושו שגם זה שאתה לא מבין שזה לטובה, גם זה טוב. גם זה שרע לך, גם זה טוב. גם זה שאתה לא מרוצה במצב, גם זה טוב. עכשיו, אם תבין שהכל אחד ותבין שהכל אותו דבר, אז ממילא אתה לא תחפש להיות מאושר, אתה לא תצטרך להגיד הכל לטובה, כי אין שום משמעות לכל לטובה. ואם זה לרע, אז מה? גם רע זה טוב, למה אני צריך להגיד שכל לטובה? מה, והרע לא מספיק טוב? צריך להגיד שזה לטובה? לא, גם לרעה וזה גם טוב, אין בזה שום בעיה. הכל בסדר גמור, לטובה או לרעה, שווה ערך. אבל ברגע שהאדם הוא זייפן, דיינו fake it, הוא מזייף, הוא משקר, אז גם האושר שהוא משיג זה אושר מזויף, כי כל סוגי האושר בעולם הם אושר מזויפים, וכל החשיבה החיובית וכל הסיסמאות והכל לטובה ותהיה אופטימי ותהיה שמח וכל הדברים האלה הם לא באמת עובדים, כי הכל זה מן השפה ולחוץ. אף אחד לא יכול להביא את עצמו למצב, אף אחד, אלא אם כן הוא בן אדם אמיתי ושזה נובע מעצמו, אף אחד לא יכול להביא את עצמו למצב שבו הוא לא יצטרך להתאמץ לחשוב שהכל לטובה.
גם אלה שאומרים הכל לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה, הם כל הזמן צריכים להגיד לעצמם הכל לטובה, הכל לטובה. הם סובלים, כל הזמן צריכים להילחם בעצמם. תחשוב חיובי, תחשוב חיובי. תהיה אמיתי, תהיה מי שאתה, תהיה מי שאתה, תהיה כנה עם עצמך. כל מיני דברים כאלה. עכשיו, איננו פשוט. או שזה נובע מתוכך, או שזה לא נובע מתוכך. אם תהיה אמיתי, זה נובע מתוכך. אם תהיה אמיתי עם עצמך ותסתכל על המציאות כפי מה שהיא באמת, אל תעשה, אל, לא צריך לשנות אותה. רק תסתכל עליה איך, לפי מה שהיא באמת. אם תסתכל עליה לפי מה שהיא באמת, במילא אתה תחווה את המציאות בצורה אחרת, אתה לא תצטרך להתאמץ להגיד שזה טוב, משום שזה לא משנה אם זה טוב או רע. אתה לא תצטרך להתאמץ עכשיו חיובי, כי גם חשיבה שלילית זה בסדר גמור. מה רע בחשיבה שלילית? אני נהנה מחשיבה שלילית כמו שאני נהנה מחשיבה חיובית. מה רע? בא לי לכעוס, תכעס. מה הבעיה בזה? בא לך לסבול, תסבול, אין איזה שום בעיה. העניין הוא שה-fake it till you make it הוא בעצם אומר תזייף. עכשיו, למה הזיוף לא יכול לעבוד? כי כשאתה מנסה להיות מאושר, זה עצמו חוסר אושר. אושר פירושו להפסיק לחפש את האושר. ואם בן אדם אומר לעצמו, טוב, מעכשיו אני מפסיק לחפש את האושר, למה הוא אומר את זה? כי הוא עדיין מחפש את האושר. כי אם היית מפסיק לחפש את האושר ולא היה אכפת לך משום דבר, אז מה אכפת לך שאתה מחפש את האושר? תחפש את האושר, מה אכפת לך? לא, אני אבל לא רוצה לחפש את האושר. אם אתה לא רוצה לחפש את האושר, זה אומר שאתה לא מאושר מכך שאתה מחפש את האושר. בן אדם צריך להגיע למצב שזה לא ישנה לו אם הוא מחפש את האושר או לא מחפש את האושר, שזה לא משנה לו אם הוא רוצה יותר טוב או לא רוצה יותר טוב, לא משנה לו אם זה טוב או רע, לא משנה שום דבר, אין שום שינוי. חיפוש האושר הוא חוויה. אי חיפוש האושר, לא לחפש את האושר, זה גם חוויה, אבל שניהם במהותם. אם אחד אתה רוצה לחפש את האושר, תחפש. לא רוצה, אל תחפש. אתה חושב שיש דבר כזה, תחפש. לא רוצה, אל תחפש. הרעיון הוא שכל טריק וטריק שינסה לעשות אותו בן אדם, תמיד יהיה בו חיסרון, והוא שהוא לא נובע מתוך האדם. כי כאשר בן אדם אומר, מעכשיו אני אגיד שהכל טוב, הוא בעצם בזה עצמו, הוא אומר שלא הכל טוב. כי אם הכל טוב, אז למה אתה צריך להגיד שהכל טוב? הרי גם זה שאתה לא אומר שהכל טוב, גם זה עצמו טוב. כי אם הכל טוב, רק כאשר אתה אומר הכל טוב, אז לא הכל טוב. ואתה גם תמיד תפחד, אולי אני אפסיק להגיד הכל טוב, אז יהיה לי רע. גם אם בן אדם יצליח 24 שעות ביומה לחשוב חיובי ולהיות אופטימי ושמח ולהאמין שהכל לטובה וכו' וכו', כל מיני סיסמאות כאלה ואחרות, תמיד בתוכו יהיה לו את המחשבה, ואולי יקרה לי משהו שיגרום לכך שאני אפסיק לחשוב שהכל טוב. וחוץ מזה, אם הכל טוב, בן אדם חושב הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, ומה אם מי שחושב שהכל רע? מה איתו? מה, הוא לא מספיק טוב לו? רגע, כי אם הכל טוב לו, גם לא הוא שאומר שהכל רע, אז למה אתה צריך להגיד שהכל טוב? הרי גם להרגיש רע זה טוב. אתה אומר, לא, אבל צריך להגיד שהכל טוב. אם אתה אומר שהכל טוב, סימן שלא הכל טוב. כי הכל טוב, פירושו, שגם לא להגיד שהכל טוב זה טוב. גם להגיד שהכל רע זה טוב, גם לסבול זה טוב. הכל טוב זה מוחלט. ובשורה התחתונה, ה-fake it till you make it לא יעבוד. כי עצם זה שאתה צריך, עצם זה שאתה מנסה להשיג משהו, זה עצמו מרחיק אותך מהמטרה. זה כמו תנסה לא לנסות, תרצה לא לרצות. אין דבר כזה, כי גם אם אתה רוצה לא לרצות, זה גם כן רצון. ואם אתה רוצה להפסיק את הרצון של עצמך, זה גם כן רצון. ואם אתה רוצה לא להיות מאושר, זה גם כן רצון. ואם אתה רוצה לא לרצות, כל דבר ודבר בסופו של דבר נובע מתוך התסכול של אדם שאומר זה טוב וזה רע. והפתרון היחיד זה שהבן אדם יהיה אמיתי עם עצמו באופן מוחלט, וזה לא שולל שום דבר, וזה לא בעד שום דבר, זה בסך הכל תהיה אמיתי עם עצמך. אמיתי פירושו תבין, תבין את עצמך, רק תבין, תבין למה אתה עושה את הדבר הזה, ולמה אתה עושה את הדבר אחר, מאיפה זה נובע, מה הסיבה שהדבר הזה הוא ככה, ומה הסיבה שהדבר הזה הוא ככה, זה הכל, רק תבין. ואם האדם יהיה אמיתי עם עצמו ברמת ההבנה, על ידי זה האמת תנהל במקומך את עצמך. לא תצטרך יותר להתאמץ לחשוב שהכל טוב או כל מיני, או לזייף שקרים כאלה ואחרים, כי מתוכך התודעה שלך תחווה את המציאות בפרספקטיבה שבה כל אחד ממש. ושיהיה לכולם המשך יום אמיתי, ותיזהרו מזייפנים.